אני בסדר? טוב, אני ברשותכם מילה וחצי עליי, ומה הרקע למה שאני הולך לדבר עליו, כתבו מהנדס ומשמר. אז שמי זאב חיים אדלר, תושב נווה מנחם, מהנדס בניין ועובד בפרויקטים בשימור. עבדתי 7 שנים ברשות העתיקות בשימור אתרי עתיקות. אני גם עוזר פה לרונן בטיפול באתר הזה, וגם עובד עם עוד פרויקטים נוספים היום עם רשות הטבע והגנים, משרד הביטחון ואתרים שקשורים לשימור עתיקות. אני לא הולך לדבר איתכם פה לא על טכנולוגיה ולא על האתגרים בשימור שיש לכזה מבנה. א', זה דורש הרבה יותר זמן מ10 דקות רבע שעה שיש לנו, וב', זה גם אני חושב פחות מעניין אנשים ככה שאחרי החגים או בין החגים באו לשמוע קצת היסטוריה, יידישקייט ודברים כאלה. אבל זה גם מאוד מעניין. אני כן יכול להגיד לכם, כשאני עושה פה פעילויות לילדים קטנים, אני דווקא כן, פחות עוז, לא מדבר איתם על ההיסטוריה, מדבר איתם על החומרים, וזה גם מאוד מעניין. וזה נסיים את הצד הטכנולוגי של השימור. יש פה פעילות קבועה? לא. או בתואמת לפחות? לא. עדיין לא. אתה אומר, אתה מדריך קבוצות. לא, המועצה עשתה פה בסוכות שעבר, עשו פה הפנינג, אז עשינו פעילות לילדים. אני בדרך כלל כשרונן מרים אירוע, אז אני בא לעזור לו. טוב, בוא, אני כן אקח מהכותרת הזו, מהנדס ומשמר, את החיבור בין החומר לרוח. כי בסוף, מה שהארכיאולוגים עושים, הם באים וחושפים את החומר שהיה פה פעם. ואחר כך, מנסים לבוא ולצקת בו רוח, לצקת בו תוכן, ואת האנשים שמסתובבים היום יותר מעניין התוכן. זאת אומרת, הוויכוח על החומר הוא פחות משמעותי, יותר השאלה איפה זה נוגע בנו, ואיפה זה משמעותי אלינו. אני חושב שזה נכון על כל תחום מדעי הרוח והחברה, אבל אנחנו באתר ארכיאולוגיה, אז אנחנו מדברים על ארכיאולוגיה, גם אנשים שמסתובבים באים לחפש את המפגש הזה עם ההיסטוריה, עם הטבע, ואני ככה אנסה לגעת פה בכמה נקודות שקשורות לאתר הזה, ויכולות גם להיות רלוונטיות אלינו כאן היום בחיים שלנו. אז אנחנו נמצאים בבית 4 מרחבים, אם קודם ככה הדגמנו בדיוק מה עם אותם 4 מרחבים, אני מחזיק פה שחזור של המבנה הזה שאנחנו נמצאים בו, שחזור סכמטי. אנחנו נמצאים בחצר המרכזית, שהיא נפתחה לסמטה, רואים פה את הפתח. יש לנו משני הצדדים אגפים שבהם היו חדרים, או מבנים, אם אנחנו רואים אותם ברמת, גם הגודל שלהם משתנה וגם המסיביות של הקירות שלהם משתנה. וכל המתחם הזה נחתם בעוד מרחב אחד שהוא ניצב לשלושת המרחבים האלה. המבנים האלה, יש הרבה מאוד דוגמאות שונות. תעשו בגוגל בית 4 מרחבים, תמצאו את הטבלה הזו. נמצאו 200 סוגים שונים ואפילו יותר של בתי 4 מרחבים. ולא כולם עם 4 מרחבים, יש כאלה עם 3 מרחבים, יש כאלה עם 2 מרחבים, אבל הם זכו לכינוי בתי 4 המרחבים. כבר בשנת 1955, הדגם הזה זוהה באתרים שמחוברים לחברה, נקרא לזה הממלכה הצפונית והממלכה הדרומית, ממלכת ישראל וממלכת יהודה, ובתקופות, בעיקר בתקופת הברזל 2, שזה מהמאה ה-9 עד המאה ה-6 לפני הספירה, אבל הוא כבר מתחילים למצוא אותו בסוף הברונזה המאוחרת, שזה מקביל לתקופת ההתנחלות והשופטים, ובתקופת הברזל 1 הוא הולך ו... מתעצם, שזה תקופת ראשית המלוכה, שאול, דוד, שלמה, ובתקופת הממלכה, שתי הממלכות הצפונית והדרומית, אין אתר מאותה תקופה שלא מוצאים את הבתים האלה. זאת אומרת, כל מקום שהיה בו את הממלכה הצפונית או הממלכה הדרומית, מוצאים בו את הבתים האלה, לא רק כבתים של האליטה, אלא כבתים של המוני העם. מי שיבוא וישאל, איך אני יודע שזה הממלכה הזו, הממלכה הזו, זה המקצוע של ארכיאולוגים, מוצאים חרסים, מוצאים עוד כל מיני סימנים, לפעמים מוצאים איזושהי כתובת, מוצאים עצמות של בעלי חיים כאלה ולא עצמות של בעלי חיים אחרים, מכירים את זה מן הסתם שבאתרי פולחן לא מצאו עצמות של בעלי חיים טמאים והם מזוהים עם אותם תרבויות, אבל זו סוגיה שאין עליה חולק במחקר, שההתיישבות של שתי הממלכות, מה שאנחנו קוראים יהודה וישראל, מאוד מאוד מזוהה עם דגם הבית הזה. גם ביהודה וגם בישראל. לפני שנדבר על דגם הבית הזה, נבהיר שכשאנחנו מסתכלים ימינה ושמאלה, אנחנו מוצאים בתים אחרים.
אם אנחנו נלך לשפלת החוף, לאיפה שגרו הפלישתים, ששם באופן מובהק מוצאים תרבות אחרת שמקושרת לאיי הים, מקושרת לאזור יוון, לאזור קרטים, במקומות האלה אנחנו מוצאים בתים שנקראים, קוראים להם במחקר בית ליניארי, מלשון קו ישר, שהבן אדם היה צריך לעבור חדר בתוך חדר בתוך חדר כדי להגיע אל החדר הפנימי. יש לי כאן תוכנית שיכולה להראות איך נכנסים בחדר אחד, דרכו צריך לעבור עוד חדר, עוד חדר ועוד חדר כדי להגיע לחדר הסופי. אי אפשר להגיע לכל חדר בנפרד. אנחנו יכולים לראות לבד שפה בבית הזה, ברגע שנכנסת לחצר אתה בוחר לאיזה חדר להיכנס, ומי שמשתמש בחדר אחד לא צריך לעבור בחדרים של האחרים. בית נוסף שאנחנו מכירים מאותה תקופה זה נקרא בית חצר, שהוא כבר התחיל בתקופה יותר מוקדמת בארץ ישראל, כבר מתקופת הברונזה התיכונה, אבל הוא עדיין נפוץ בתקופות הברזל, באזורים שאנחנו מזהים אותם עם התרבות הכנענית. וזה בית מוקף חצר עם חדר אחד גדול, והוא מוקף בחצר לפעמים מכל הכיוונים, לפעמים רק מחלק מהכיוונים. עוד פעם, זה בית שהוא מובחן מבית ארבעת המרחבים. אלה עובדות. אני לא... חריג של הנורגים, של תל אחווה. יכול להיות, אני לא... העתק של סיסרן, טוב, אני צריך לקרוא את הספר של אדם זולטל, הוא בעצם אומר שכנראה זה אותו שבט, אותה קבוצה שבאה מאזור סרדיניה, הוא מצא שם בדיעבד 7,000 אתרים כאלה, מה שמיוחד שם שגם החומה החיצונית וגם החומות של הבתים, הם הולכים בצורה קלטונית. אוקיי, אני לא מתיימר להגיד שאני מכיר את כל הפרטים. אני אומר... דרך הראשית הגויים לפי אדם זולטל. אבל זה אתה מדבר על יישוב אחד, נקודתי. ארבעה יש. ארבעה. אוקיי, מה שכן, את המבנים האלה, ארבעת מרחבים, מצאו באלפיהם ביהודה וישראל, ואם זה לא אלפיהם אלא אלף ומשהו וזה מאות, עדיין זה מסה מאוד מאוד משמעותית, וזה הסעיר את מוחם של הארכיאולוגים. אלה שמצדדים בסיפור התנכי ראו בו את האוהל המדברי שהפך להיות לבית קבע. אלה שמפריע להם הסיפור הזה, אומרים לא היו פה נוודים שנכנסו, מצאו מסיבות אחרות למה דווקא זה התפתח דווקא במקומות האלה. ניסו למצוא בכל מיני הקשרים איך הבתים האלה מתארים את מה שאנחנו מכירים מהתרבות של החברה הישראלית והיהודית, עם פסוקים מהתורה. איך זה, אם יש פה צניעות, אם יש עוד, כמו שאמרנו, לא עוברים אחד לשני בתוך החדר, אם יש כאן עוד כל מיני היבטים שדומים אולי לתוכנית של בית המקדש. אומר, באמת, המחקר מלא בניסיונות לתת את הגוון המיוחד, למה הבית הזה דווקא מתאים לחברה ולאוכלוסייה שגרה כאן, עד כמה שאנחנו יודעים על אותה חברה ואוכלוסייה, וברור שאם יש מחלוקת מה היו המאפיינים של אותה חברה, אז גם הבית יצטרך לקבל הסבר אחר. אז זה דבר אחד, שבתי ארבעת המרחבים מספרים לנו. האתר הזה נחפר בשנת 79 כהכנות לעלייה של מעלה שומרון לקרקע, ובשנת 80 פורסם מאמר שמסכם את הממצא הארכיאולוגי פה, והמפרסם שלו נתן לו את השם המאוד מאוד מרתק, חורבת ג'מעין, כפר מתקופת המלוכה. עכשיו, אני חושב שאנחנו שומעים פה איזשהו, לא אגיד משהו שמזלזל במקום, אלא איזושהי אמירה, יש פה כפר גנרי שאפשר לבוא ולראות אותו. ככה גרו אנשים באזור הזה. מאמר מאוד מאוד מתומצת, משווים אותו לדוח הפירה, שדוח זה ממש רשימת מלאי, הוא כמעט אחד לאחד אותם מילים. ואני חושב שגם את החוקר, זה לא הסעיר האתר הזה. הוא לא מצא פה... שמעון דר? כן. עכשיו אני מודה, אני, למרות שפגשתי אותו כמה פעמים, אני לא הרציתי בפניו את התיאוריה הזו. בשנת 96 הוא מפרסם מאמר נוסף, שהפעם הוא כבר מדבר על, נשמע ככה, הזיקה בין מבנה המגורים ובין המשפחה בארץ ישראל, מאז תקופת המקרא ועד תקופת התלמוד. ועכשיו הוא לוקח את הבית הזה ומתאר איך היה פה משפחה, ולוקח את הבית מתקופת התלמוד שאנחנו מכירים, שזה... 1,000 שנה אחר כך, ומתאר איך חי המשפחה שם, והוא מנסה ככה לעמוד על ההבדל דומה והשונה בין חיי היום-יום בתקופת המקרא לבין חיי היום-יום בתקופת המשנה והתלמוד. לא, פה הוא לא מצאו מבנים מתקופת המשנה והתלמוד, אבל הוא משתמש במבנה הזה כאב טיפוס לאיך חיו אנשים בתקופת המקרא. למה אני מציין את זה?
כי סוף שנות ה-70 חיפשו את הטלים הגדולים, חצור, גזר, מגידו, ככה ממש הארכיאולוגים הלכו עם התנ"ך ביד וראו את טביעות אצבעותיו של שלמה המלך בכל אחד מן הטלים האלו. במהלך שנות ה-80 ואחר כך שנות ה-90 הלכה ועלתה התיאוריה או הטענה שמה שזוהה עם תקופת המלוכה ועם הבנייה הגדולה והמונומנטלית הוא לא מדויק והוא מתאים לתקופות מאוחרות יותר. ובאופן כללי אפשר להגיד שהעולם שלנו נהיה יותר אינדיבידואליסטי ופחות לאומי ופחות מדבר על המלכים ויותר מדבר על הבני אדם, ואז כבר פחות מעניין אותי כפר מתקופת המלוכה, יותר מעניין אותי הכפר, איך האנשים חיו, מה הם עשו פה, איך נראה היום יום שלהם, כי זה עניין. אז אני סתם כדוגמה איך אנחנו רואים שתי כותרות של שני מאמרים אקדמיים על אותו מבנה, על אותו מקום, הם מספרים לנו סיפור של תקופה וסיפור, אפשר להגיד פוליטי, סיפור אידיאולוגי, על מה מעניין את האנשים, מה מניע את האנשים ואיפה זה פוגש אותנו. האם אנחנו מחפשים כפר מתקופת המלוכה, או שאנחנו מחפשים את היחסים בתוך המשפחה. אז זה סוגיה נוספת. סוגיה שלישית קשורה לסיור, לסוף של האתר הזה. האתר הזה נמצא ברמת השתמרות מאוד מאוד גבוהה. תרתי משמע, הקיר הזה שאתם רואים כאן, אין הרבה קירות מתקופת הברזל, בוודאי לא בבתי מגורים כאלה מצ'וקמקים, ששרד לגובה מעל 2 מטר. אגב, הערכה שלי, אני לא בדקתי את זה, גם אי אפשר לבדוק את זה מדעית, אבל ככה זה היה נראה לפני 2800 שנה. זאת אומרת, הוא מקורי עד הסוף. יש פה מקומות שאפשר לראות שזה משוחזר, כל מיני אבנים עם, נגיד האבן הזו, שאפשר לראות שהוציאו אותה מהאדמה לפני לא הרבה זמן. אז היא לא מקורית, היא לא במקום שלה. מישהו החליט שהוא מגדיל פה את הקיר. אבל הקיר הגבוה, אני חושב שהוא קיר שנמצא פה מיום עזיבת המבנה, או מיום בניית המבנה. מה? לא כולו היה חשוף. כשחפרו לו. אבל בזמן שהוא היה בנוי, יש פה רמת השתמרות מאוד גבוהה. ואחת הסיבות, כי האתר הזה לא נחרב. אין פה שכבת חורבן, לא מצאו פה כלים שלמים. וגם הכלים השבורים שמצאו, הם לא יכלו לייצר מהם כלי אחד שלם, או... כי הערכה היא שאנשים שגרו כאן הזמינו מסעית, ארזו את כל הציוד שלהם בארגזים ועברו דירה. יפה, אז אנחנו עכשיו מתחילים לשאול שאלות למה. אז יכול להיות שהמעיין שהיה להם פה נסתם מאלף ואחת סיבות, ולא אין מים, אז מה עושים? עוברים דירה. יכול להיות שהיה פה איזה שכן אלים בגבעה ליד, שהם הרגו לו בטעות ילד והוא איים עליהם שאם הם לא ברוכים אז הוא... יכולים להיות, תמציאו סיפורים. תמציאו סיפורים, אין שום עדות ארכיאולוגית, אבל עוד פעם, ארכיאולוגים מחפשים סיפור מעניין, והסיפור המעניין, אז אומרים, התחיל, הגיעו סנחריב והתחילו פחות או יותר סביב התקופה שהם עזבו, התחיל להיות פה קשה בארץ, אז מה עשו אותם אנשים? התקפלו ועזבו, כי היה כבר קשה לחיות כאן. ואני חושב שעכשיו זה מופיע אצל דר, הוא מציין את זה במאמר, הוא אפילו מזכיר מישהו שהוא זה שאומר את זה בשמו. נגיד דברים בשם אומרם. מי אומר את זה? רגע. כך סבור פרופסור ישראל אפעל. אין לי מושג מי זה. ישראל אפעל. הוא אומר ככה, המקום הוא דוגמה יפה של כפר מתקופת המקרא, מסתבר שלא נהרס בידי אדם אלא ניטש על ידי תושביו, שנטלו עמם את כל חפצי הערך והכלים השלמים. ייתכן שנטישת המקום קשורה במהומות שהתחוללו בארץ בסוף ימי השלטון האשורי. כן או לא, אפשר להמציא מה שרוצים. אבל אם נלך עם הסיפור הזה, אז, ואז ככה אמרנו שכן מחפשים סיפורים גדולים ורלוונטיים לחיים שלנו היום, אז אולי אפשר להציב את חורבת ג'מעין כאנטיתזה לסיפור מצדה. אם סיפור מצדה מתאר אנשים שנאחזים בכוח במקום ולא מוכנים להתפשר ולא מוכנים להיכנע ולא מוכנים ללכת לשבי ולא מוכנים לעזוב את הארץ שלהם, כאן יש קבוצה שאולי כשהיה קשה וראו שמגיעה סכנה, אמרו, אנחנו לא הולכים להיות גיבורים גדולים ולהילחם, אנחנו ניקח מסעית ונעבור דירה למקום אחר שבו אפשר לחיות בו. נעשה רילוקיישן, נציג דרכון אירופאי, אני לא יודע מה, או... זה שלא בא אוכלוסייה אחרת.
כי אם החיים קשים, וגם ככה יש פה מלחמות בחוץ, אז מי יבוא לפה עכשיו? לא, לא עכשיו, אבל אחר כך. כי את... לא בנה על אחורו. כי זה, אולי זה מחזק את הטענה שהיה פה מעיין שהתייבש. אבל זה לא מעניין אם היה מעניין שהתייבש. זה אותנו, אלא אם כן נחקור פה את זרימת המים ומשטר המים בשומרון. אני לא יודע, אם מי שעשה את זה בדק. אבל... במאה השמינית, לספירה, היה, מבחינה מטאורולוגית, הידרולוגית, הייתה תקופה די ארוכה של בצורות. האתר ננטש במאה השביעית. מה? האתר ננטש במאה השביעית, לא במאה השמינית. לא הלכו ביום הראשון, אבל כנראה עוד... לא, אף אם מים נגמרים, אז מים... אבל עוד פעם, אני אומר, באמת, אני כרגע עזבתי את העובדות, ואני כרגע מדבר, הולך על כנפי הדמיון, ואני לוקח את מה שכתוב, שאמרו שאולי באמת, כמו שזרקו פה, היה קשה, אז עזבו. ואת זה אנחנו כבר יודעים שהשאלה הזו, מתי, עד מתי מחכים כדי לקום וללכת, היא שאלה שהיא רלוונטית לכל משקיע בבורסה, מתי חותכים הפסדים, ורלוונטית גם לכל מי שחי במקום שהוא טיפה מאתגר, מתי אני מאמין שהאתגר הזה ייפטר, ומתי אני מבין שצריך לקום ולברוח. כשאנחנו מסתכלים על יהודים באירופה במאה ה-20, ככה בתחילת שנות ה-30, אז אנחנו אומרים, איך לא ראיתם שמגיעה סכנה ועזבתם? מצד שני, אם אנחנו מדברים על, אני לא חושב שמועצה מקומית קרני שומרון תהפוך את האתר הזה כנס וסמל לכך שכשקשה אז אנחנו עוברים לארץ אחרת כדי שלא יארגו אותנו. זה קצת לא יסתדר לנו עם המשימות הפוליטיות המקומיות שלנו עכשיו. אבל אני אומר, לנו לפחות להיות מודעים לאפשרויות השונות וללכת עם זה ככה לישון ולחשוב על זה, זה יכול להיות מעניין. אני כן יוסיף שאני חושב שכל מי שנמצא פה, לפחות דורות קודמים שלו היו מאלה שהחליטו לקום ולברוח, אחרת לא היינו מגיעים לכאן. אז אולי לפחות זה יהיה לזכרם או להעלות את שמם של אנשי חורבת ג'מאין, אם באמת זו הייתה הסיבה שהם קמו ועזבו, ככה כמסר שכן יש לו משמעות לא רק למשפחה ולאנשים הפשוטים, אלא גם איזה מסר רחב יותר. מקווה שעוררתי לכם קצת עניין על המקום. תודה רבה. תודה רבה. תודה מאוד.